האם מותר למוהל למול במסעדה של שקוצים ורמוסים, שמרחם? הגמור שלנו, פסוכים דף נ"ח, אומרת ואין דבור קורב אחר תומית של בן הארבעים. בספר הנפלא, "אפירם מוסויק", פרשס ניצובים, הובאה שם שאלה של מוהל, הוא מגיע סמוך להשקיע להזמנה שהזמינו אותו לבריס מילל, לאיזו מסעדה. דמו קפה באור הקו, הוא רואה שלט גדול. על המסעדה, מוכרים שם שקוצים, מורמוסים, נבלס וטרייפס. אפילו חומץ ופסח הם מדגישים בשלט שיש שם. השם ירחם, בכזה מקום לעשות ברית מילה? אבל הוא אומר, אם הוא לא יעשה, יכולים לכעוס עליו, יכולים לתבוא אותו לבית משפט. מי יודע מה הם כן יעשו, יזמינו איזה מועל, לא שומר תאומית ויעשה את זה בניתוח, יעשה את זה לא כהלוכה. מה השם אותו תינוק מסכן, אבל מאידך מי מה הם אחראו לשם? מה עושים בכזה מצב? הוא עונה הרב זילברשטיין, הגמורה, הגמורה מספרת, הגמורה אומרת, שיטת רבי שמעון, שאם כהנים הזידו ופשעו ולא הקריבו את אותו מיד של שחר, אז הם גם לא הקריבו את אותו מיד של בן הארבעיים. ושואלת הגמורה, מה חטא המזבח שהוא צריך להפסיד, שלא הקריבו עליו קורבן של תומת, שלא הקריבו עליו גם קורבן של בן הארבעיים. אתה קרבן תומת של שחר שלא הקריבו, זאת אומרת. מה הוא הפסיד? אז הגמורה אומרת שמדובר שם ב... שאותם כהנים שהיו בבוקר ולא הקריבו את הקרוב האנטומית של שחר, הם אלו שלא הקריבו את האנטומית של בן או ארבעים. אבל באמת, המזבח לא אמור להפסיד. אומר הרב זילברשטיין, גם פה, קודם כל צריך לברר מראש, זה דברים ברורים, ראוי למוהל שיברר מראש לאיפה שמזמינים אותו. וכידוע, שהפסק של, ה... של ה... הרבה מהפוסקים, שאם מוהל יודע שהברית מילה שחלה בשבת, זה יגרום לחילול שבת גדול שיבואו הרבה. בני משפחה ברכבים, לא עלינו, אז שיידחו את הברית ליום אחר. אבל אם הוא כבר הגיע, והוא לא ידע שזה מה שיהיה, והוא הגיע, אז הוא צריך למול אותו. אותו דבר פה, אומר הרב זילברשטיין, הוא כבר הגיע למקום, ויש חשש שאם הוא לא ימול אותו, אז יעשו את זה שלא כדעת, את הבריס מילה עצמה, אז שיעשה את המילה, כי התינוק עצמו, מה הוא חטא? התינוק עצמו הוא תינוק, ש... תינוק שלם, שנולד בלי שום שומח... חטא, שלא עשה שום חטא. אבל, הוסיף הרב זילברשטיין, שלא יגיד את כל הפסוקים לפני הבריסמילה ואחרי הבריסמילה, ישמח אהוב, בתוג אליהם בפרביתנו, <laughs> איזה שמחה ואיזה גילו. רק הוא יגיד יקיימס הילד הזה, בלי כל הפסוקים שאומרים לפני זה ואחרי זה, אלא רק מה שצריך, והשם יעזור. והשם יעזור באמת שלא יהיו כאלה דברים שאנשים יזכו לעשות כמו שצריך, את הבריסמילה, עם כל העניינים מסביב.